טוב, זאת היחידה שלי. יחידת סטודיו, אז כמו שאתה רואה, מיטה זוגית, יש את השידה הזאת שאמרתי לך שאני אשאיר אותה. הארון גם נשאר, הוא של גיל. מתקן לתליית הטלוויזיה, אני גם אשאיר אותו, את הטלוויזיה לא. מדף מטבח גם תליתי פה, אני כבר אשאיר אותו. כמו שאתה רואה גם, יש לי מקרר, מיקרו, תנור, אני גם משתמשת באינדוקציה, למרות שיש פה כאילו גז, אז אם יש לך זה חוסך מקום. פה זה השירותים והמקלחת, מתלה מגבות תליתי לך, מצוין ומעולה, יש פה גם כל הדברי תלייה כאילו אני משאירה, אין לי למה להוציא את זה מהקיר. זהו, תגיד לי אם אתה רוצה לשאול עוד משהו, אבל אתה רואה בתכלס יש מקום גם במרחב, כאילו בחלל, ומקומות ישיבה, מטבחון, מיטה, שידה, ארון, הכל, כל מה שצריך בבית בעצם.